קטנים, פראיים, רואים אין עליהם רצועה, אחד עם זה רגילים לבני אדם, זכר ונקבה, שמסתובבים פה די הרבה חמודים, בטח רגילים שמאכילים אותם. נכון שאתם בסדר? אוי, איזה מותק. נכון. הם לא יודעים אם מתכוונים להאכיל אותם או להקות אותם. טוב, ככה זה. כלבים משוטטים. עשרות אלפי כלבים מומתים בשנה במדינת ישראל. אנשים נוטשים אותם, אין להם כסף להחזיק אותם. נמצא פה ליד סינמה סיטי. לפחות אלה נראים בריאים וחזקים. מקווה שיהיה להם רק טוב. בעל חיים יפה. כל הכבוד.